חמים, ואתה רואה, הוא יכול להיות שעתיים במקלחת. שיש כאלה אנשים שהוא נכנס להתקלח, אתה יכול ללכת לתפילת שחרית, מוסף, ותחזור והוא עוד בפנים. של גיפור. ככה זה. הוא שוכח את עצמו. מה הוא עושה שם? לא יודע, רק אחר כך בחשבון מים תראה ש... אז תבין לבד. לא יודע, חורף קיץ, אבל בכל אופן, ככה היה מנהגם. רחיצה, רחיצה בחמין, רחיצה בחמין זה רחיצה של תענוג. רחיצה במים קרים, בדרך כלל, זה בן אדם שכמו שהגמרא אומרת, מסכת ביצה, נכון אל ישיב, בדף י"ח, למה ביום טוב מותר לטבול, לפי רבה? למה אסור להטביל כלי ביום טוב? מפני שהוא כן מתקן. אז למה בית הלל אומרים שמותר לאדם לטבול ביום טוב? למה מותר לטבול בשבת? למה הוא לא נראה כמו מתקן? כי זה לא, כי נראה כמקר. הוא נראה כאילו חם לו, יורד להתקרר קצת, ועולה. בן אדם ביום חם, חוזר מהעבודה כשחם לו, דבר ראשון, הולך מתקלח. בשביל מה? בשביל להתענג? בתענוגים? כן? לא. בטח, זה תענוג. לא, אתם לא מבדילים. להעביר הזיעה. להעביר את הזיעה זה התענוג. כן. יופי, אתה קורא לזה תענוג. בזמן חז"ל היה שני דברים. היה להעביר זיעה. זה במחמים. ולהעביר זיעה, הגמרא אומרת שמה בביצה, באיזה מים היו טובלים? להעביר זיעה קרים. איך? מי גיחון. שנייה. במי? במי משרה, נכון? מי משרה, זה מים ששורים בהם פשטן. זה מים סרוחים, מים לא נקיים. אבל הגמרא אומרת שלהעביר זיעה, אדם יעדיף לטבול במים כאלו רק בשביל להעביר את הזיעה שיש לו. זה להעביר זיעה. ויש רחיצה של תענוג. אבל למשל אני לא יכול להתקלח במים כאלו. אז מה? אני לא יכול. אנחנו היום לא עושים הבדלה, לא מבדילים בין רחיצה של תענוג לרחיצה של להעביר זיעה. כל רחיצה שהיא להעביר זיעה אנחנו קוראים לזה תענוג. אבל מה בכל אופן, שנדע, מה שהתירו זה רחיצה של להעביר זיעה. ולרחיצה של להעביר זיעה, מים צוננים מספיק. עם סבון, שם בעקוד. כן, אבל במים צוננים. רחיצה של תענוג זה רחיצה שהוא מתקלח במים חמים, נהנה מהמים החמים, ודאי שיש לו הנאה בזה, יותר מאשר שהוא יתקלח במים צוננים. לכן, כל רחיצה של מים צוננים, גם בשבוע שחל בו תשעה באב, למנהג הספרדים יהיה מותר. זה אני זוכר, ששמעתי את זה עוד מהרב מרדכי אליהו לפני 15 שנה, עוד אז, כי הוא אמר, גם לפי הבן איש חי, כי הוא תמיד היה הולך לפי פסקים של הבן איש חי, גם לפי הבן איש חי, שהבן איש חי אומר שרחיצה מנהג בגדד, שאסור לרחוץ כבר מראש חודש, ככה בן איש חי אומר, אני לא יודע איך הם היו מתמודדים עם זה, כי החום שם היה נורא ואיום, נורא ואיום החום בבגדד, אבל הוא אומר, מנהג בגדד היה לא לרחוץ מראש חודש. בדרך אגב, לא בערב שבת מותר, רק בערב שבת, אבל אם לא בערב שבת, שבת אומר פנים ידיים ורגליו, כן, הוא בערב שבת פנה וידיו ורגליו. הוא החמיר, כל גופו הוא החמיר. מה שכן, תמיד אני חשבתי שיש כזה דבר שאומרים שאדם שרוצה ללכת לים, אז אומרים, ככה היה איזה, לא יודע מאיפה זה בא, ותכף תשמעו. אם הלכת לפני בין המצרים, אז מותר לך ללכת. אם לא הלכת לפני בין המצרים, אסור לך ללכת. שמעתם את זה פעם? כן. תמיד. תמיד, אני תמיד שמעתי את השבשתה הזאת, אבל חשבתי שאין לזה מקום. חשבתי שאין לזה מקום. אנשים מקפידים לא בין המצרים, אבל היה מעורב. זה כל השנה אסור, זה לא קשור. זה מה שאני אומר. בין המצרים הוא לא ילך, חס וחלילה. אבל הם יגידו לך גם, סכנת חמירא מאיסור. אבל היה מעורב, אין בעיה. השם יצילנו, שומר נפשו ירחק מהם. מהחופה.
צריך לדעת שבגיהינום, אני לא יודע אם שם זה מעורב או לא, אבל שם זה שורף בטוח. בכל אופן, בוא נחזור לעניין. הבן איש חי כותב, כל הזמן חשבתי שזה שבשת, אבל עד שראיתי שהבן איש חי מתייחס לזה ברב פעלים, הוא כותב ככה, כשיש נערים, הוא אומר, שהם מתאמנים במלאכת השחייה. זאת אומרת, הם רוצים ללכת לנהר, היו הולכים שם לנהר חידקל, או לנהר הפרט, בבגדד, ורוצים ללמוד את מלאכת השחייה. אז הוא אומר, אם הם התחילו ללמוד לפני בין המצרים, אז מה שהם הולכים בימי בין המצרים, זה לא ניכר שהם הולכים סתם לשחייה לשם טענו, זה בגלל שהם הולכים להשלים את חוק לימודם. הוא התחיל ללמוד קורס של שחייה. אז הוא ממשיך את זה. אז כיוון שהוא התחיל את זה כבר לפני כן, אז מותר לו להמשיך ללכת גם בתוך ימי בין המצרים. אבל לא בגלל שבן אדם התחיל ללכת כבר לפני בין המצרים, אז זה כבר זהו, צ'ק פתוח, מותר לו לכתוב שם כמה שהוא רוצה, הוא יכול להכניס שם גם את כל ימי בין המצרים. לא בגלל זה. אני לא יודע אם זה יצא לי פה, אבל השערה הזאת היא כתובה שם. אבל איזה איסור אתה ללכת לעבר אותם? אין איסור. אז למה בן איש חי דן בזה? לא, הוא דן לא מצד ימי בין המצרים, הוא מצד ראש חודש. הרי אנחנו אומרים שמנהג בגדד היה שלא להתרחץ מראש חודש. אז הוא אומר... גם ימי המקרים? כן, גם מהצדדים המנהגים שעשו. אז הוא אומר, אם הם נהגו שלא לרחוץ כבר מראש חודש, אז אם הם נהגו לא לרחוץ, אז איך מותר להם ללכת לנהר? הרי הם רוחצים בנהר. אז הוא אומר, לא, כיוון שהם הולכים ללמוד את השחייה שלהם, אז לא ניכר שהוא... מה? איך הוא אומר את זה ברב פעלים, בחלק ד' סימן כ"ט. אז כיוון שלא ניכר הדבר שהם הולכים את זה בשביל רחיצה, אלא זה רק בשביל אומנות של שחייה, אז מותר. אז מכאן זה יצא, אם הוא יתחיל לפני כן, אז לא נמצא דבר שיתחיל לפני כן. אם הוא לא למד את אומנות השחייה, אז גם אם הוא ילך כל השנה לפני כן, יהיה אסור לו ללכת מכוח המנהג שהם נהגו שם. אני כן, אמרתי, חלק קשור, רק מצד לימוד. הוא התיר למי שרוצה ללמוד, להמשיך ללכת. כיוון שלא ניכר הדבר שהם עושים את זה לשם רחיצה, אלא לשם לימוד. טוב, אמרנו כבר שכל דבר שהוא לשם רפואה, אדם שרוצה לרחוץ, אדם שצריך לרחוץ לשם רפואה, או אישה מעוברת שצריכה לרחוץ לשם רפואה, או סתם אישה, התירו לה לרחוץ, כדי שלא תתגנע על בעלה. הלכה י"ח. קבע שהוא זה, ואז אמרו לו עד שיתפנה מקום, הוא יתפנה באחד מהם. מה זה קבע? קבע קורס. קבע קורס. שיהיה מקרה כזה, תקייק, דבר כזה, אתה לא מפלאים אנחנו. הלאה. אביאל, תקרא, ערב תשעה באב. הלכה י"ח. ערב תשעה באב, אחר חצות, לא ילמד תורה, אלא מדברים שמצא ללמוד תשעה באב. ואם חל בשבת, יש כמה דעות חלוקו בספרי האחרונים. ויש לסמוך על סברת המקילין. לכן אני נוהג בסברת המקילין. טוב. אבל אסור בלימוד תורה. שנאמר פיקודי השם ישרים, משמחי לב. פיקודי השם ישרים, משמחי לב. זה סתם שנדע. פיקודי השם ישרים, משמחי לב. אדם שלומד ולא שמח, כנראה הפיקודים שם עקומים, לא ישרים. כי פיקוד דוד המלך אומר, פיקודי השם ישרים, משמחי לב. הפיקודי השם כשהם ישרים, אז הם משמחים. אם אתה לא שמח, אז תבדוק למה אתה לא שמח. תבדוק משהו שם, מה לא משמח אותך. אומרים שמה מישהו בא לרב שטיינמן. אז הוא בא, אומר למשמש, אני רוצה לשאול את הרב שאלה, אבל אל תפריע לי. מה שאני רוצה אני אשאל. אז הוא אמר לו, בסדר. אז הוא שואל אותו, הרב אכל פעם זה? הרב אכל פעם בשר על האש? אומר לו, מה זה? אומר לו, מה? הוא לא יודע. אומר לו, אז אני אתאר לרב מה זה. הרב לוקחים את הבשר, החלק הכי משובח בבהמה, ואחר כך לוקחים שיפוד, ומשפשפים אותו ב... לא יודע במה? בבצל. ושמים אותו על האש, וחותכים אותו ככה פרוסות דקות, וצולים אותו על האש, ורק מהריח, אתה לא יודע, הרב, מה זה? זה... אז אומר לנו, הרב מסתכל ככה על המשבר, על המשמר, כאילו, מה אתה, מה אתה לי פה משוגע, מה הוא רוצה ממני? הרב, מה יותר טעים? תורה או הבשר הזה? אומרים שתורה יותר טעים, לי לא טעים. לי יותר טעים הבשר הזה. השוקולד הוא יותר טעים לי. הרב לא אכל אף פעם בשר, אז אתה לא יודע מה זה. תאכל, תטעם, אתה לא תפסיק לאכול בשר. אתה תעזוב את הגמרא ותלמד, ותאכל. אז הרב אמר לו,
עכשיו אתה שאלת אותי, לי מותר לשאול אותך שאלה? הוא אומר לו, כן. הוא אומר לו, אם אתה תלך יבוא בן אדם שהוא חולה על בשר על האש וכל הפה שלו פצעים בפה, הפה שלו מלא פצעים, טעים לו הבשר או לא טעים לו? מה פתאום, הפה שלו ישרוף לו נורא והיום, הוא לא יכול לאכול. אמר לו, זו התשובה שלך. אתה יודע למה התורה לא טעימה לך? כי הפה שלך מלא פצעים. יש פצעים שרואים אותם, ששמים משחה ומרחים, ויש פצעים שצריך לקרוא תהילים לכפר על הלשון שהיא אמרה דברים לא טובים. יש פצעים ויש פצעים. אתה תשמור על הפה שלך, אז התורה תהיה לך טעימה. אבל אתה לא שומר על הפה, אבל אז התורה לא טעימה לך, אז אתה מחפש בשר, מחפש שוקולד, מחפש קשקושים. אבל פיקודי השם ישרים, משמח לב. כל פנים, אבל אסור בדברי תורה. שנאמר פיקודי השם ישרים, משמח לב. שוב פעם, מרן פה בהלכות תשעה באב, בערב תשעה באב, מרן לא אמר שאסור לאבל, אסור לנו ללמוד תורה. מי שכתב את זה הרמ"א. הרמ"א אומר שהמנהג שלא ללמוד תורה בערב תשעה באב אחרי חצות, זאת אומרת, כמו מחר, אחרי רבע לאחד, לא ללמוד. ככה כותב הרמ"א. הוא אומר, ואפילו בשבת, אם תשעה באב, ערב תשעה באב חל בשבת, זאת אומרת שתשעה באב יהיה במוצאי שבת, אז לא, לא ללמוד מחצות, לא קוראים פרקי אבות. הרמ"א יחמיר מאוד. הבן איש חי, לגבי שבת, הוא הקל. הוא אומר, אני נוהג כסברת המקלים. אבל לגבי ערב תשעה באב, הוא ציטט דברי הרמ"א. הוא קיבל, כאילו הוא קיבל אותם, הלכה למשה מסיני, שאסור ללמוד בערב תשעה באב, כמו מחר, אחרי החצות, אסור ללמוד. וזו חומרה גדולה. למה? הרב עובדיה כותב, אפילו ביום תשעה באב עצמו, שמותר לנו ללמוד בדברים הרעים, מותר לנו ללמוד בדברים הרעים שבירמיה, מותר ללמוד בספר איוב, מותר ללמוד במדרש איכה, את האגדות של החורבן, הלכות אבלות, פרק שלישי אלו מגלחין של מועד קטן. אתה רואה שעם כל הדברים האלו שמותר לך ללמוד, אתה רואה כמה מתרשלים בלימוד. כי, תשמע, זה לא הרצף שלי, אני רגיל ללמוד ככה וככה, אתה חותך אותי, אתה עוצר אותי, לא נותן לי ללמוד, אז גם אם אתה נותן לי פתחים, אתה אומר לי, כן, תלמד את זה, תלמד את זה, תלמד את זה, תן לי מנוחה, אני אלך לישון, כשיהיה מותר לי אני אקום וילמד. זאת אומרת, אתה רואה כמה מתרשלים בלימוד, גם כשמותר להם ללמוד. אז עוד אתה תבוא ותגיד, לא די לנו היום הזה של תשעה באב, עוד אתה רוצה להוסיף עוד חצי יום, מחצות עד ערב תשעה באב? לכן הרב כותב, ערב תשעה באב, מותר ללמוד כהרגלו, בלי לקרוא בדברים הרעים. עד יום תשעה באב, לא צריך להחמיר בזה. יש כמה דברים שאבל, שיש הבדל בין אבל ממש לבין תשעה באב. אבל כאן, גם אם תגיד שהייתי נותן לו את ההלכות של אבל ממש, גם אם תגיד, אבל הוא עוד לא אבל. סך הכל הערב תשעה באב, עוד לא הגיע ליל תשעה באב. עוד חצי היום. מה קרה? למה שאני אוסיף לו מחצי היום? אולי בנה המקדש בכלל, אבל אולי בנה בית המקדש. עוד כל שכן. אז אם היה בנה בית המקדש, אז לא היינו נוהגים בכלל שבוע שחל בו. לא, אבל זה נורא. זה פה נורא, פה זה... אז שש שעות. כן, נו, אמרנו זה כמו החושך, כמו האור שמדיק, זה... אבל מה הסיפור? אמרו שפעם אחת הביאו שלושה לבת שלו, שאלו אותו, אם אתה רוצה גם, הוא שאל אותה מה זה. הוא לא יודע מה זה. טוב. אבל... על כל פנים, לעניין לימוד תורה, מותר ללמוד עד לתשעה באב ממש. עד בין השמשות. אבל מותר לו ללמוד דברי תורה שהוא כבר למד, כאילו לשנות. ולמה לא, רק אם זה לימוד שמותר לו, רק הלכות אבלות. לא דברים שהוא למד, אם זה דברים שהוא למד, כמו הלכות שבת, אסור לו. אז מה הדברים שהוא למד? רק דברים שמותר לו ללמוד, הלכות אבלות, זה דברים שמותר לאבל ללמוד. הלכות אבלות מותר בשבת? כן. לא גיטין. האגדות שבמסכת גיטין, לא כל מסכת גיטין. למה ללמוד, לא? כן. שתי דפים. כן, נ"ה עמוד ב', הוא היה לך סעיף י"ט. חבוד, סיניר. בסורה במסכת אסור לאכול שני תבשילים. אפילו מין אחד, ורק אחד ערב ואחד רך, אינם נחשים שני תבשילים. אפילו בשל דבר הנאכל כמו שהוא חי, כגון תפוחים וכיוצא שבישולם בסוכר, חשיב תבשיל.
ואפילו אם בישל תמרים ואסם, דבר שקוראים בערבית סילן, אפילו אם בישל סוכה ותקנו...